הנציג של ישראל, אירוויזיון ג'וניור, אימאלה, 2018, הוא, היא, נועם דדון! רק בן 13, נועם דדון מירוחם גבר אתמול על שאר המתחרים בקדם אירוויזיון הילדים שיהיה השנה במינסק בלרוס. שם הוא צפוי לפגוש ולהתחרות במתמודדים מ-19 מדינות שונות. אני רואה שאתה כולך בתוך השיר, אתה כולך לב ונשמה, בלי שום אוונטות ובלי שום פוזות, אתה פשוט עומד, אתה יודע לספר סיפור. אתה שר עם איזו מתנה שאלוהים נתן לך, מפה לכל הלבבות שיש פה בקהל, הגעת ודקרת עם שיר מדהים והבאת את הגרסה שלך, זה מדהים. על אף גילו הצעיר, המוזיקה והשירה הפכו כבר מזמן להיות חלק מחייו של נועם, וגם אל המצלמות הוא כבר הספיק להיחשף כשהחל את דרכו לפני 3 שנים בתוכנית בית הספר למוזיקה. מאז התוכנית נועם גדל והתבגר כבר בר מצווה, הוא מוכן עכשיו כך ומקווה לפחות לשאת את האחריות לייצג את ישראל ולנסות לשחזר בגרסת הילדים של האירוויזיון את הניצחון הגדול של נטע ברזילי. יותר הבנתי מה זה, יותר עם המצלמות, יותר פתוח עם זה. אם בבית ספר מוזיקה הייתי פחות מדבר והייתי פחות יותר ביישן כזה, אז כן, לאט לאט למדתי איך מדברים, איך זה. אני מאוד רוצה להביא את האירוויזיון לפה, אני רוצה איזה כבוד כזה. כבר שאני נוסע זה כבוד, אבל כן, זה גם חלום, להצליח שם ולזכות, זה משהו שאני מאוד רוצה. כעת נותרו לנועם פחות מחודשיים כדי להתכונן ולעבוד על הביצוע לשיר שאיתו ייצג אותנו ויחשף בשבוע הבא. ב-25 בנובמבר יגיע הרגע הגדול, התחרות בבלרוס, שתעובר בשידור חי בכאן חינוכית ובדיגיטל. ומה שיפתח לנו מחכה.